שלום, אני נועם ואני הולך ללמד אתכם איך להכין בגין משופר. למה משופר? כי יש בו תוספת של שמן זית שמאפשרת לאכול אותו גם יום אחרי, וחוץ מזה הוא לא לוקח הרבה זמן להכין, כל מיני השעיות במקרר למשך 24 שעות. מכינים אותו, תוך 3 שעות יש בגין מוכן. אז קודם כל חומרי הגלם זה קמח רגיל, 10.5% חלבון. אני משתמש בקמח רגיל, אפשר להשתמש בקמח לחם, אבל אני מעדיף להשתמש בקמח רגיל ולהוסיף לו גלוטן. אז אני משתמש במקום ב-500 גרם קמח לחם, אני משתמש ב-485 גרם קמח רגיל, פלוס 15 גרם גלוטן שאפשר להשיג בחנויות המתמחות, כף סוכר, 9 גרם שמרים, 285 גרם מים פושרים ו-20 גרם שמן זית וכפית מלח. קודם כל אנחנו מכניסים את כל החומרים היבשים, מערבבים אותם ביחד, למעט המלח, המלח יבוא בשלב יותר מאוחר. פשוט מערבבים אותם, וחשוב לערבב כדי שכשאנחנו נכניס את המים לא יהיו לנו גושים של גלוטן או איזשהו פיזור לא אחיד. זהו, כל החומרים מצב גלוטן שברח לנו, כל החומרים היבשים מעורבבים. את שמן הזית אנחנו שמים על המים. את החומרים היבשים אנחנו נכניס לקערת המיקסר ואת הנוזלים עליהם. זהו, זה הולך למיקסר. כל מה שנשאר לנו זה להוסיף כפית מלח אחרי שאנחנו נתחיל לליש. מחולשים על המהירות האיטית ביותר. ואחרי שמתחיל להיווצר לנו קצת גוש של בצק, אנחנו פשוט מוסיפים את הכפית של המלח. הלישה צריכה להיות לישה של 7 דקות נטו. אנחנו מדי פעם נעצור את המיקסר, כיוון שהבצק הזה הוא בצק כל כך יבש, ומדי פעם יפריד כמות של בצק בגודל של כדור פינג פונג, ואנחנו נצטרך לחבר את זה מחדש. טוב, כמו שאמרתי, הבצק הזה הוא מאוד מאוד יבש, ולכן הוא לא ממש מתחבר לבד במיקסר, צריך לעזור לו להתחבר. אז אני מחבר אותו עם הידיים טיפה לכדור ומחזיר למיקסר. לא להתפתות להוסיף פה הרבה מים, כי הבצק הזה חשוב שהוא יהיה בצק יבש, כי אחר כך הוא עובר השריה בסירופ, ואם הוא לא יהיה יבש הוא פשוט לא יחזיק בתוך הסירופ. בינתיים הבצק נלוש במיקסר, שימו לב הוא מתחיל להפריד מין כדור פינג פונג כזה. ברגע הזה צריך לעצור ולחבר את הכדור פינג פונג מחדש ולהחזיר את זה למיקסר. מחברים אותו ביחד, חזרה, ומחזירים למיקסר, חוצים כלפי מטה ומפעילים שוב. ככה כל פעם שנפרד הכדור פינג פונג הזה צריך לחזור על הפעולה הזאת. בסוף מה שחשוב זה שהלישה תהיה 7 דקות נטו. טוב, עברו להם 7 דקות נטו של לישה במיקסר. ברוטו זה קצת יותר, באזור ה9, כי כל פעם עוצרים את המיקסר ומחברים את הכדור פינג פונג הזה. מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם מסדר אותו להתפחה הראשונה. אני כל פעם עם יד אחת דוחף, יד אחת מחזיר ומסובב ב-90 מעלות. ובעצם אני
בונה כדור תוך כדי זה שאני מותח את הקרום החיצוני של הכדור. עכשיו אני עוזר לזה עוד קצת עם תנועה כזאת של הידיים, ובעצם אני מותח אותו. ותמיד אומרים להצליח בקערה משומנת, אז קערה משומנת זה שיטת הצלחה לא כל כך טובה, כי אחר כך קשה להוציא את הכדור בלי לקרוע את הבצק. בדרך כלל אנחנו מטפיחים על צלחת מקומחת, פה הבצק פשוט מאוד מאוד יבש, אז אין צורך לקמח. פשוט שמים אותו על צלחת, מכסים אותו בשקית ניילון, בלי שהיא תיגע בבצק, וככה זה צריך לעמוד בין 40 דקות לשעה, מה שנקרא עד שיכפיל את נבחו. זהו, נתראה עוד 40 דקות. טוב, עברו להן 40 דקות, הבצק נראה ככה, זה יכול לקחת קצת יותר. בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה לחלק את הבצק ל6 חלקים שווים, וכדי לחלק אותו ל6 חלקים שווים אנחנו צריכים לדעת כמה הוא שוקל. נוריד אותו בזהירות בלי להוציא את האוויר יותר מדי לצלחת. נשקול אותו ונחלק ב6. אוקיי, אנחנו צריכים שכל חתיכה תשקול 137 גרם. אפשר לחלק את זה בסכין רגילה, לא חייבים שפכטל, אבל שפכטל זה בהחלט נוח לעבודה. יש לנו קצת יותר מדי. שם. השאיפה היא לחלק אותו שלא כל חלק יהיה מורכב מ10 חלקים קטנטנים, אלא פחות או יותר מ2-3 חלקים. חילקנו את החלקים, אחרי כל חלק אנחנו בעצם משטחים אותו בעדינות למין פיתה ומגלגלים אותו לרולדה תוך כדי מתיחה של החלק החיצוני של הרולדה, ושמים אותו בצד לנוח. את החתיכות הקטנות שמרכיבות את הגוש כדי שהן יהיו בחלק הפנימי של הרולדה. פשוט עם האגודלים דוחפים פנימה ועם האצבעות מושכים מלמטה למעלה, וככה בעצם מותחים את החלק החיצוני של הרולדה. זהו. יש לנו פה 6 חלקים שווים. אנחנו ניתן להם עכשיו לנוח כ10 דקות, על מנת שאחר כך נוכל לפתוח אותם